קורה אנשים, היום אנחנו בסרטון חדש של לידור רויאל טיווי וואו! וואו! דרך החור! רואים את הדרך החור מכאן! what the fuck! לך תביא, זה יעוף לכביש! טוב, אז כמו שהבטחתי לכם, יהיה סטנגה, אבל בסוף אי אפשר לעשות את הסטנגה הזאת. יש ילדים במיני פיץ', אז נעשה כאן באילן רמון את אתגר המשקופים. יאללה, נתחיל. אני לא זוכרת את השם. איך קוראים לערוץ שלך? עמית צנקר באנגלית. טוב, אז תירשמו לערוץ עמית צנקר באנגלית. ושלך? אלמוג. ובאנגלית? כן. אז הערוץ שלו זה אלמוג באנגלית, תירשמו גם. ובואו נתחיל באתגר. קרוב אבל לא. אוקיי, עכשיו תורידו קדוש. אבל זה עד שמישהו אחד פוגע. כאילו, אתם יודעים מה? נעשה עוד 2 סיבובים. קרוב. קדוש בועט. קרוב אבל לא. עכשיו יהיה הסיבוב האחרון. רגע. וקרוב. עמית תיבט. וואו. תורידו קדוש. וקרוב. עושים כמה שיהיה סיבובים, אבל הפעם מי שפוגע ראשון מנצח. יאללה. איתי ניצח. זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם ויאללה.